ערב טוב. למרות שאני מלמדת די הרבה, לפני שאני נותנת שיעור בהזכרה, אני באמת מתפללת לקדוש ברוך הוא שיהיו לי רצון אמרי פי והגיון ליבי לפניו לעילוי נשמתה של שלומית, שלא זכיתי להכיר אותה באופן ישיר, רק מעט דרך המשפחה האהובה כל כך, קרן, תלמידתי המתוקה. אני תמיד שואלת על מה רוצים לדבר, את מה רוצים ללמוד, ובשיחה משותפת חשבנו שאולי ראוי להתייחס באמת לשאלה כבדת המשקל מאוד, תפילת בקשה, לאן היא הולכת. במיוחד במצבים שמתסכל, התאמצנו, קיווינו, התגייסנו כולנו, ולכאורה כאילו הקדוש ברוך הוא לא עונה או עונה לא. ביום שישי, ההוא הנורא, כשהבנתי עוד לפני ששמעתי, תודה נשמה, שנפתלי, בנה של חברתי הטובה והקרובה מאוד, רחלי, עוד לא ידענו מה קרה, ידענו רק שכנראה קרה. הייתי איתה בקשר כמובן, ומיד בצאת שבת אמרתי לה, רחלי, אנחנו רוצים לארגן תפילה המונית, שתהיה במוקד מסוים, אבל כבר דאגנו שזה יהיה בכל העולם באותה שעה, לא רק בארץ, גם בקהילות בעולם. זה בסדר מבחינתכם? ואמרתי לה, תוכלי לשאול גם את שתי המשפחות האחרות, אני ממש מוצא שבת הראשון, והיא אמרה לי, אני אחזור אלייך, וכשהיא חזרה היא אמרה לי, זה בסדר גמור מבחינת המשפחות, אבל אני רוצה לבקש משהו. אתן מארגנות תפילה רק בתנאי שאת אומרת לפני כן, שזה לא בטוח שיקרה מה שאנחנו רוצים שיקרה. שזה היה כבר פרי של שיחות ארוכות וקודמות בין שתינו. והיא אמרה, אני פוחדת על האנשים, אני יודעת מה זה כשמרכזים מאמץ, את מלוא תשומת לב, את מלוא הרצון, ולכאורה מתאכזבים. אז רק אם את מתחייבת. וכשפתחנו את אותה תפילה, חייגתי אליה, ובאמת בסוג של חיל ורעדה, אמרתי לרחלי, הפלאפון שלי על ידי, את עכשיו שומעת מה שאני אומרת, ואם משהו לא לרצונך תגידי, ואני אוסיף. ומיד אחר כך נתחיל להתפלל. ודיברתי רק כמה דקות, ושאלתי אותה, זה בסדר? אז היא אמרה, אתם יכולות להתחיל. אני חושבת שאישה במצב כזה דואגת למה שיקרה לאנשים אם ירגישו שהתפילה לא נענתה. זה באמת איזה סוג של גדלות נפש, אבל גם של אמונה. אמונה מאוד מאוד עמוקה. אמר רבי יהודה ברבי שלום בשם רבי אלעזר, מקור מספר 1, בשר ודם אם בא אני לומר דבר לפניו, אינו שומע ממנו. אם בא עשיר לומר דבר, מיד הוא שומע ומקבלו. כי אנחנו יודעים, אנחנו נותנים יותר קרדיט למי שנראה טוב ולבוש יפה. אבל הקדוש ברוך הוא אינו כן, אלא הכל שווין לפניו. הנשים והעבדים והעניים והעשירים. הכל שווין לפניו במובן שכשאני נושא תפילה, לכאורה זה לא משנה מי אני ומה אני, יהודי הפונה לקדוש ברוך הוא, מיד יש סוג של קשב. ואומר המדרש בפשטות, תדע לך שהרי משה רבנו, רבן של כל נביאים, כתוב בו סוג של גזרה שווה, דמיון בין הפסוקים, כתוב בו מה שכתוב בעני. במשה כתיב תפילה למשה, איש האלוהים, ואפשר לראות את הפסוקים עוד מעט במקור מספר 2. ובעני כתיב, תפילה לעני כי יעטוף ולפני השם ישפוך שיחו.
זו תפילה וזו תפילה. להודיעך שהכל שווים בתפילה לפני המקום. זה עדיין לא סופו של המדרש, אבל אנחנו כבר רואים שהמדרש מסתמך על אחד הפסוקים שמלפני 9 שנים אני חושבת שמתנגנים בראש רובנו. אחד הפסוקים שאולי מייצגים את התפילה הזכה, הכמעט נואשת, המתחננת ומבקשת, תפילה שלכאורה לא נשא פרי. תפילה להעניק יעטוף, אומר רש"י, ישראל שם עם אני. וזה שילוב עם המדרש משום שהעני זה לא אדם, זה מצב של עניות. כל פעם שאני מרגישה חסר, קושי, כאב, צרה, מצוקה, אני בעניות. כי יעטוף, אומר רש"י, בהתעטף נפשם בצרה, כאשר יש קושי. ולפני השם ישפוך, אומר אבן עזרא שישפוך כל מה שיש בליבו. לפני הקדוש ברוך הוא לא צריך נימוס. כואב לי, קשה לי, רע לי, אני אומר בדיוק מה שאני מרגיש. ואומר רש"ר הירש, אפילו מחשבתו, לא רק מה שמתחשק לי להגיד, אלא מה שדחוש שם עמוק עמוק במוח, מאחורה. ואני אפילו מפחד לחשוב על זה. אומר רב שמשון, הקדוש ברוך הוא יכול להכיל. יש מצוקה, תבטא אותה. אומר רב שמשון רפאל הירש במקור 3, על הפסוק החותמת שלישיית הפסוקים הללו. אל תסתר פניך ממני. חונני בהכרה פנימית, כי אינך עודה פונה אליי. העין שלך, הקדוש ברוך הוא, אתה מסתכל עליי, אתה מקשיב לי. וענני והודיעני והראני, שאף אם הכל עזבוני, אתה עודך קרוב אליי. באמת היום אנחנו אומרים, אין לנו אלא את אבינו שבשמיים, ואולי התסכול העצום של המתפלל, המבקש, הוא שהתחושה היא שאולי לא, אולי חס ושלום לא. משום שמגיל קטן מחנכים אותנו, שאם רק נתפלל ורק נתאמץ, זה בוודאי יעזור. אני לא באה בטענה למחנכים חלילה. גם אני עמדתי ככלי ריק מלא בושה מול בנותיי, שראו אותי ערב אומרת פרקי תהילים לשלומו הפיזי והנפשי של גלעד שליט, ואמרו לי, אמא, את שמה לב כבר כמה שנים את עושה את זה? כמה שנים את עומדת בהדלקת נרות, והדלקת נרות נמשכת ומתארכת, והבחור לא שב? אמרתי, אני שמה לב, ואני אמשיך. אבל זו אולי התחושה הקשה. ממשיך המדרש ואומר, תדע לך, כשיצאו ישראל ממצרים, היו אחריהם פרעה, שנאמר הוא פרעה הקריב, יש את זה במקור 4, את ההקשר של הפסוקים. וכתיב ויצעקו בני ישראל אל השם. התחיל משה, אף הוא מתפלל לפני המקום. אני חושבת שההתנהגות של משה בפסוקים האלה היא מופתית. הוא באמת מתנהג, לא נקרא את הפסוקים, אבל הם לפניכם, הוא מתנהג כמו מנהיג אמיתי. יש איום. אז הוא קודם כל מרגיע אותם. ויאמר משה אל העם, אל תראו, התייצבו, ראו את ישועת השם כהרף עין. מנהיג באמת בסדר גודל, הוא לא נכנס להיסטריה. הוא מרגיש שצאן מרעיתו צריך לשמוע קול, צלול, ברור, בהיר. השם ילחם לכם ואתם תחרישון. ואז הפסוק הבא תמוה בצורה בלתי רגילה. ויאמר השם אל משה, מה תצעק אליי? אנחנו שמענו צעקה? שמענו פנייה? לא שמענו כלום. שמענו שהוא פונה אל העם, מרגיע, מעודד, מעניק כוחות, ואז הקדוש ברוך הוא אומר, מה תצעק אליי? זה באמת, כמו שנחמה זכרה לברכה, הייתה זכות עצומה ללמוד אצל נחמה ליבוביץ', זה באמת, הפסוק צועק דרשוני, משום שאין, לא נשמע כל צעקה לפני כן. על כך אומר המדרש במקור 5, באותה שעה היה משה מעריך בתפילה. ברור, אחרי שהוא הרגיע את העם, זה הדבר הנכון לעשות. לפנות לקדוש ברוך הוא ולהתחנן. אמר לפניו,
סליחה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, ידידיי טובעים בים, ואתה מעריך בתפילה לפניי. ריבונו של עולם, מה אני אמור לעשות עכשיו? הרבה פעמים אני מרגישה סוג באמת של חמלה. מה שמשה עושה זה לא בסדר. פעם מצד הקדוש ברוך הוא, פעם מצד העם. רחמונס, באמת רחמונס. הקדוש ברוך הוא, מה עכשיו? מה לא בסדר מה שעשיתי? אמר לפניו, ריבונו של עולם, ומה בידי לעשות? אמר לו, דבר על בני ישראל ויסעו, ואתה הרם את מתך וכו'. היה משה מעריך בתפילה, כי אני מניחה שהוא אמר, אני אהיה האב הרוחני של חוני המעגל. זה שהקדוש ברוך הוא יתרשם, שאנחנו לא נזוז מפה, עד שלא תהיה הצלה. כי אני אחראי לשלומם וטובתם של עם ישראל, וזהו זה. ואני אמלא את תפקידי עד הרגע האחרון. אבל על כך בדיוק אנחנו מדברים. ומה שעוזר לנו מאוד זו הסוגיה התלמודית, שבעצם מכנסת את שתי התפיסות. מקור 6. אמר רבי חנינא, אני מרגישה שאני בלחץ של זמן, ולא נעים לי, בדרך כלל אני מדברת עד אין קץ, השיעור שאני חייבת לתת זה ב9 באב, אז אני יודעת שיכולה לדבר, אף אחד לא יכעס עליי, אנשים ממילא אין להם מה לעשות חוץ מזה, אבל לא נעים לי הפעם לדבר ארוך, כי אני זו שאמרתי, חשוב, חצי שעה, שיעור, לא יותר. אבל אני מרגישה שאני... נפלא. הרב יובל הוא תמיד ידידי ורעי, וגם במצבים כאלה. הרבה פעמים אני מדברת לפניו, והוא ברוך השם מאחר, כי הוא יודע שחל בי הכלל שלא תחסום שור בדישו. אמר רבי חנינא, כל המעריך בתפילתו, אין תפילתו חוזרת ריקם. הבטחה נחרצת. תעמוד, תתאמץ, תדבק במטרה, ותקבל מה שתרצה. היה לי ויכוח פעם עם בחורה פסיכולוגית, באחד השיעורים שלי אמרה, כן, ואם לא קיבלת, סימן שלא הערכת מספיק. אמרתי לה, זה אבוי דזורי מה שאת אומרת. היא אמרה לי, כן, יהודי שמתפלל במלוא הכוונה, מספיק ארוך מקבל. ואנחנו רואים שבמציאות זה לא עובד כך. אבל הגמרא מחזקת את הקביעה, מנהלן, מאיך אנחנו יודעים את זה? ממשה רבנו, שנאמר, והתפלל השם, וכתיב בתרי, ישמע אליי גם בפעם ההיא. הנה, אותו משה שלמדנו ממנו, שיש זמן להאריך בתפילה, ויש זמן לקום, לחצות את הים, להוביל את בני ישראל. אותו משה גם לימד אותנו, שכל המאריך בתפילתו, אין תפילתו חוזרת ריקה. אבל זו רק תחילת הסוגיה, זה רק תחילת העיון. ההמשך, שבו נשמע גם דעה אחרת, הפוכה באופן מהותי, נטוע בתפילת חנה. אמר רב אמנונה, כמה הלכתה גברבתה, איקה למשמע מהנה קראי דחנה. כמה הלכות גדולות אנחנו יכולים לשמוע וללמוד מתפילת חנה, שזה אגב דבר מדהים. היה כל הסיבות בעולם לא ללמוד שום הלכה מתפילת חנה, משום שזו תפילת יחיד, במצוקה, תפילת בקשה של אישה. באמת, כמעט אין שום קשר בין זה לבין תפילה בציבור. ולמרות הכל, מזה אנחנו מתחילים ללמוד הלכות תפילה מתוך תפילת חנה. וחנה היא מדברת על ליבה, מכאן למתפלל צריך שיכוון את ליבו. וזה שחנה הרבתה בתפילתה, זה אנחנו כולנו זוכרים מהגן. אני ממש זוכרת את הגננת עומדת, וכולנו ככה יחד עם חנה, שתקבל, בבקשה שתקבל מה שהיא מבקשת. ואתה כמכונה אחרי אוכלה בשילה, ותתפלל על השם ובכות תבכה. והיה כי הרבתה להתפלל לפני השם, ואלי שומר את פיה. אני מודה שאת הפירוש הבא
לא שמעתי בשום מקום ולא קראתי אצל שום פרשן, ואני מרשה לעצמי לדרוש, כי תמיד אני ככה, לא נעים לי עם הביקורת שיש על אלי, ואני חושבת שאלי שומר על פיה, זה שהוא מסתכל עליו, הוא אומר, רגע, היא מתפללת או שהיא שיכורה? מה העניין איתה? לא, אם היא שיכורה היא חייבת להפסיק, לא מתפללים בצורה כזו. ואם היא מתפללת, היא כל כך מרבה בתפילה שיכולה להיות אכזבה אחר כך. הוא שומר את פיה, הוא כאילו רועד, הוא מפחד, הוא אומר, כמה יותר מאמץ, ככה חס ושלום יכול להיות יותר תסכול. ובאמת המדרש מחזק את המגמה שראינו כבר בגמרא, והיה כי הרבתה להתפלל, רבי חייא בשם רבי יוחנן, רבי שמעון וכולי, מכאן שכל המרבה בתפילה נענה. הנה, זה לא רק בגמרא, זה בילקוט שמעוני. למה כתוב היה כי הרבתה להתפלל, אם לא בשביל ללמד אותנו שצריך להרבות בתפילה, ואז מקבלים מה שהוציא. אבל אז התלמוד שואל, איני? האומנם, הבטחה, העסק הוא מתמטי, מבקשים, מקבלים. ואמר רבי חייא בר אבא, אמר רבי יוחנן, כל המעריך בתפילתו ומעיין בה, סוף בא לידי כאב לב. אומר רש"י, ברור שהוא בא לידי כאב לב במקור 10. מצפה שתעשה בקשתו על ידי הערכתו. דווקא כי כל כך מתפלל, אז הקדוש ברוך הוא אתה חייב. סוף שאינה נעשית. כי לקדוש ברוך הוא יש את התוכניות שלו. נמצאת תוחלת ממושכה חינם. והיא כאב לב כשאדם מצפה ואין תאוותו באה. בפעמים אני חושבת רש"י כל כך מעמיק חדור לתוך הנפש האנושית. הוא לא מתבייש לומר, הוא אומר זה כאב לב נורא. הציפייה מוצדקת. ההבטחה ניתנה שאם נרבה אכן יתקיים מה שנבקש. וכשזה לא קורה זה כאב לב שאין כדוגמתו. אז איך אפשר להבין את זה? כשהייתי צעירה והיו לי כל מיני הרהורי כפירה. לא באמת. שאלות. אני חושבת שבתור בת של ניצולי שואה זה כמעט בלתי נמנע. אז הדרך של אבי זיכרונו לברכה להתמודד עם זה, הייתי שואלת שאלה, היה ניגש רגע לספרייה, מחפש, מוציא ספר ואומר, הנה, ריש לקיש היה יותר כופר ממך, תקראי. ותמיד הוא היה מראה לי שחז"ל, על כל מה שאני חשבתי שזה הרהורים שאסור להרהר אותם אפילו, בטח לא לדבר עליהם. חז"ל כבר חשבו עליהם ונתנו דעתם. אחד האדמו"רים בין ימינו שביטא את הדברים בצורה מאוד ברורה. זה האדמו"ר מפיאסצנה, ידוע, מוכר. בדרשה שלו, בשבת תשובה, נסה לחשוב על הסיטואציה, שבת תשובה 1942, תש"ב. ופה באמת מדובר ברועה רוחני. והוא בפשטות בשבת דורש, אמרנו בשבת קודש אצל הקידוש. אני מדמיינת אותו עומד ומנסה לתת קצת אנרגיות, קצת כוחות לעמוד בצרות הנוראות. חשבתי שבצרות כאלה, כשיבוא ראש השונה, אז תפילת ישראל תהיינה ברעש ושפיכת הלב כמים. מים, אבל אין בטוחים אנו בהשם שפעלו התפילות, אז ברור שכשהגענו לעוד שנה של גהנום, אחרי ששנה שעברה ב-41, תש"א, כבר התאמצנו והתפללנו, ואנחנו ממשיכים לחיות בתוך התופת הנוראה הזו, אז יהודים הרגישו שהם רוצים יותר להתפלל. מכל מקום את אשר ראו עינינו. אז, קודם המלחמה, יותר רעשו והתלהבו. גם ביתר שפיכת הלב התפללו תפילות ראש השנה מאשר שנה זו. אז קודם כל כרב קהילה, מוטל עליי להתבונן.
להתבונן בקהל, להרגיש אותו, לחוש בכאב עצום שרפו התפילות. וגם לתרגם את הכאב הזה, לא לפחד, להגיד את הדברים ממש כפי שהם, ולכן הוא ממשיך. פשוט הוא מפני חולשת הגוף. קודם כל, יהודים קשה לעמוד בתפילה, יש רעב עצום. אני מרגישה שהוא כאילו מנסה, רגע, דקה עוד עד שאני אגיע לנקודה עצמה. יש חולשת הגוף, עכשיו יש גם עוד משהו. שאין כוח לישראל, אבל מכל מקום, גם חוץ מזה רואים שגם ראש השנה וגם השבת תשובה, אינו בהיראה וההתלהבות כמו אז. והסוגריים הם שלו. אתה, בשעה שאני כותב זה, אוכל להוסיף שגם אנשים אחרים אמרו לי כן. זה לא רק התחושה שלי. חברי הקהילה מדברים על זה שהשנה התפילות הם ממקום של פחות תקווה. ואיזה סיבות ישנן לזה? והוא נותן 2 סיבות. א', הוא אומר את זה על השולחן. כי דוד המלך אמר, ביום קראתי ותענני, תרהיבני בנפשי עוז. שאני מרגיש שקיבלתי תשובה אנושית. נכון, אני בן אדם. אני לא יכול לקבל תשובה שהיא לא מוחשית. קיבלתי תשובה, אני מתמלא עוז. ואפשר לראות את ההקשר של הפסוקים. זה רק מחזק את זה. ממשיך האדמו"ר מפיאסצנה, כשאיש ישראל מתפלל ונענה בתפילתו, אז מתחזק ומתלהב הוא אחר כך בשאר תפילותיו. מה שאין כן כשרואים שמתפללים, תראו איך הוא אומר את הדברים. אני אמרתי, הבן אדם בא לעודד אישים, דיבורי האמת הללו הם מקור הנחמה. הוא אומר, זה פשוט מאוד, כשבאים להתפלל, אבל כשהם מרגישים שלא די שלא נענים, רק עוד הצרות, עוד מתרבות רחמנא ליצלן, מפה לב האדם ואינו מתעורר בתפילותיו. מה בדיוק מצפים מהם? שהם ימשיכו עם אותה תקווה של שנה שעברה? אנחנו במקום אחר. כבר עברנו שנה של גהנום מראש השנה שעברה. ולא חיכינו עם התפילות, אנחנו במהלך כל השנה התפללנו. אבל אנחנו שוב ניצבים פה בראש השנה, ואומר האדמו"ר בפשטות, הם מרגישים שלא רק שהם לא נענים, אלא קורה ההפך הגמור. והוא מרגיש צורך לתת עוד סיבה. וסיבה ב' שלכל דבר, גם לאמונה וגם לשמחה, צריכים איש שהוא יאמין והוא ישמח. מה שאין כל כשכל האיש נרצץ ונרמס, אין מי שישמח. אתם רוצים עידוד קהילה יקרה? אני מתנצל, לא מסוגל. אין מי שישמח. אני מבין אתכם. אני זוכרת שתמיד הייתי אומרת לאבא, זה מטריד אותי שיש לי שאלות מאוד קשות. הוא תמיד היה עונה, את יודעת, הקדוש ברוך הוא אמת, ותורתו אמת. יהודי שמרגיש וחושב, אסור לו שלא לחשוב. אסור לו שלא להרגיש. כי אצל הקדוש ברוך הוא אין זיוף. האמת היא נר לרגלינו. אבל אנחנו עדיין בהתלבטות בגמרא, כי אני כל כך רוצה לטעון שהדעה היחידה בגמרא זה שכל המעריך בתפילתו נענה. אבל שמעתי לפני רגע שהגמרא אומרת, סליחה, זה לא כך פשוט. כל המעריך בתפילתו ומעיין בסוף בא לידי כאב לב. אז מה נכון פה? יש הבטחה, לא ברור מה נכון? התשובה של הגמרא כדרכה, כאילו תשובה מעשית, אבל אמונית כבירה, לא קשיא. הדמעריך ומעיין בה, הדמעריך ולא מעיין בה. מכיוון שיש אולי בציבור 1 או 2 או 2 שלא דוברים ארמית כשפתם, וגם התוספות אולי קשה, אז הבאתי את התוספות, אבל אני אתאר את הקושייה שלהם ואת התשובה.
נתחיל עם התשובה של הגמרא. כשאדם מעריך ומעיין בתפילתו, לא טוב. לא טוב. סוף בא לידי כאב לב. מעריך בלי לעיין, בסדר גמור. אבל סליחה, כל בוקר אנחנו אומרים שעיון תפילה זה אחד הדברים הכי טובים, חשובים, פירות, קרן וכו'. עיון תפילה במקומות רבים, כמו שהתוספות מזכירים בגמרא, זה תהליך סופר חיובי. אז איך פתאום אומרים לי פה שעיון תפילה זה מה שמביא לידי כאב לב? והתשובה היא של התוספות, שיש שני סוגי עיון תפילה. עיון תפילה של התרכזות במילים, ניסיון להבין את פרשנותם, לימוד שלהם. באמת להתייחס לתפילה כתהליך שחייב להיות עקב בצד אגודל. ויש עיון תפילה שהוא שלילי מעיקרו. והוא כל רגע ורגע בתפילה להגיד, הקדוש ברוך הוא, אתה לא תאכזב אותי. אתה תיתן לי מה שאני רוצה. אני מבקש ממך. זה לא יעלה על הדעת. אני מתחנן. הוא לא עשה כלום. למה שיקרה לו ככה? אני מבקש. תראה כמה אנשים בעולם מתפללים. זה עיון תפילה שמביא לידי כאב לב. והמאירי מסכם את הסוגיה. כל המעריך בתפילתו במקור 13 אינה חוזרת ריקם. אם אדם רואה שיתפלל ולא נענה, יחזור ויתפלל. באמת? שמענו את האדמו"ר מפי הסצר שאומר אין כוחות, אין מקור אנרגיה. והמאירי לא יחזור בו בצדק, ויזהר שלא יעיין בתפילתו. כלומר שלא יתלה תפילתו בכך, שאם יעיין ויראה אם נענה בתפילתו מוטב, ואם לאו ויתרשל מן התפילה, או שיזהר ויערער במידת הבורא. כלומר, כבר התפללתי יפה יפה, ועכשיו נראה אם תתקבל תפילתי, אם לאו. תפילה זה לא מחנה יהודה. אני שילמתי, אני רוצה סחורה. זה לא ירושלים פה. כל הירושלמים חושבים שכל הארץ היא ירושלים. מחנה יהודה, אבל כולם מכירים, נכון. ולא בגלל הפוליטיקאים. זה לא שוק. זה לא מסחרה. אבל הדרישה שהמאירי מתאר היא באמת דרישה קשה ומורכבת. עוד מעט נסביר אותה. מאוד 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 מורכבת. אבל אני לא יכולה לראות בלתה. לומר את אחד משני הדברים שהגמרא אמרה זה קשה. כל המעריך בתפילתו נענה או לא נענה. זה מאוד קשה. אז אנחנו חותרים פה לגישה מורכבת יותר. שולחן ערוך, הלכה מפורשת, אל יחשוב ראוי הוא שיעשה הקדוש ברוך הוא בקשתי, כיוון שבכוונתי ובתפילתי, כי אדרבה, חס ושלום. זה מזכיר עוונותיו של אדם. אתה רוצה שוק? אתה רוצה מסחר? מגיע לך? אין בעיה, בוא נבדוק. נראה את זכויות. אולי לא כל כך מגיע. אתה רוצה שנתחיל לעשות את החשבון? אז לא מתחילים בגישה כזו, בשום אופן. אז מה כן? לשאלה מה כן, הרב יובל עוד מתעכב, אני לא רוצה שחלילה הוא יחכה דקה אחת. בסדר, עוד לא הגיע? אז אנחנו רגועים. מה כן, אנחנו נלמד מסוגיה הלכתית קצרצרה, אבל מרתקת. רבי יהושע אומר, אנחנו שומעים במשנה ממקור 15, המהלך במקום סכנה מתפלל תפילה קצרה. אל תהיה לי צדיק גדול, אסור לאדם להסתכן, יש הלכה מפורשת, אל יעמוד אדם במקום סכנה, אתה נמצא בהוויה של סכנה, תפלל קצר, תכליתי וגמרנו. אומר, הושע השם את עמך את שארית ישראל, בכל פרשת העיבור יהיו צורכיהם לפניך, ברוך אתה השם שומע תפילה. איפה? בכל פרשת העיבור. מה זה? עד לשם הבנתי. הושע השם, בבקשה, ישועה לעם ישראל. אבל מה זה בכל פרשת העיבור יהיו צורכיהם לפניך? ובאמת תנאים ואמוראים מתלבטים בשאלה הזו בסוגיית הגמרא. רבי יהושע אומר, המהלך במקום סכנה,
מתפלל תפילת זה וכולי. מהי פרשת העיבור? מה זה המושג הזה? אמר רב חיסדא אמר מר עוקבא, אפילו בשעה שאתה מעלה עליהם עברה, כעס הקדוש ברוך הוא, כי אישה הוא ברא. אני כל כך אוהבת את זה. זה באמת נכון שאנחנו בהיריון, אנחנו רק בהיריון, כאילו הכל בהיריון. כי אישה הוא ברא, הקדוש ברוך הוא, אתה מעלה עלינו זעם, ויכול להיות שהוא אפילו מוצדק. בבקשה, יהיו כל צורכיהם לפניך, הם צריכים עדיין כמה דברים. איכא דאמרי, יש מי שאומרים שהדבר הזה נמסר בגרסה אחרת. אפילו בשעה שהם עוברים על דברי תורה, יהיו כל צורכיהם לפניך. אבל אז הגמרא מביאה ברייתא, שבברייתא השאלה פשוטה. ואיזוהי תפילה קצרה? סליחה, אתה שמעת במשנה שיש תפילה. קיבלת, מקור 15. יש נוסח של המשנה. כך צריך לומר. לא. בברייתא הצעות אחרות. רבי אליעזר אומר, עשה רצונך בשמיים ממעל, זה כל כך יפה בעיניי, ביטוי הזה, ותן נחת רוח ליראיך מתחת. בבקשה, הקדוש ברוך הוא, גם אתה יכול לתת לנו קצת אסך נחס. והטוב בעיניך עשה, ברוך אתה השם שומע תפילה. זו הצעה ראשונה. רבי יהושע, שמע שבת עמך ישראל וכולי. רבי אלעזר ורבי צדוק אומר, שמע צעקת עמך ישראל, ועשה מהרה בקשתם. סליחה, מה זה חוצפה? אז עשה מהרה. כן, כן, נו, תפילה קצרה, אני מתחנן. מבקש, בבקשה, אני צריך תוצאה מהירה. זה יחזק את אמונתי. אחרים אומרים, זוכר עמך ישראל מרובין, ודעתם קצרה. קשה, אנשים יש להם קוצר רוח, כשהם מבקשים משהו, הם רוצים לקבל אותו. זה טבעי, זה אנושי. יהי רצון מלפניך השם אלוהינו שתיתן לכל אחד ואחד כדי פרנסתו, ולכל גבייה וגבייה די מחסורה. ברוך אתה השם שומע תפילה, וכאן קורה דבר לא מאוד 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 רגיל בגמרא. אמר רב הונא הלכה כאחרים. והייתי מצפה שכשאני אגש לרמב"ם, שבדרך כלל באמת מסכם את הסוגיות התלמודיות, ודאי כאלו שיש בהן עצמם סיכום, הלכה כאחרים, הייתי מצפה שבהלכה של הרמב"ם אני אקרא את דעת אחרים, נקודה, גמרנו, זוהי תפילה קצרה שאדם אמור להתפלל. והנה מה קורה ברמב"ם. היה מהלך במקום סכנה, כגון מקום גדודי חיות וליסטים. הגיע זמן תפילה, מתפלל ברכה אחת, וזוהי. צורכי עמך מרובים ודעתם קצרה, יהי רצון מלפניך וכולי וכולי. ולמרבה הפליאה, הרמב"ם מוסיף 3 מילים שלא הופיעו בדעת אחרים. הם הופיעו בדעות אחרות, אבל לא בדעה שנקבעה להלכה. מסיים הרמב"ם את הברכה לפני החתימה, והטוב בעיניך עשה. ברוך אתה השם שומע תפילה. הדרישה מאיתנו היא קשה מאוד מאוד. כשאתה רוצה לעודד את הילדים שלך שיעשו משהו, שיתאמצו בשבילו, אתה אומר, אם רק תשב, אתה כזה חריף, חבל, רק תשב כמה דקות ביום, טיפה תתאמץ, אתה תגיע להישגים כבירים. ואנחנו יודעים שבשביל לשכנע אדם להתאמץ, אנחנו צריכים להבטיח לו שהמאמצים יישאו פרי. והנה, ההלכה אומרת, תתאמץ, תתפלל, תאריך, ואני לא מבטיח לך כלום. וזה קשה. אנחנו מגייסים המון כוחות כשאנחנו חותרים למטרה. אנחנו רוצים את המטרה הזאת, בשביל זה שווה לנו מאוד להתאמץ. איך אפשר להגיד, תשקיע? לא יודע מה יקרה עם זה. אולי כן, אולי לא. והחריגה הזו של הרמב"ם מדרכו, כשהוא מאמץ את דעת אחרים, כך קבע רב הונא. אבל הוא לא יכול להתאפק ולהוסיף עוד 3 מילים מדעות אחרות.
היא אולי העמדה הנפשית הנדרשת מאיתנו שהיא באמת קשה ליישום. הקדוש ברוך הוא, אני מבקש, אני מתחנן. אבל לקראת סוף הברכה, כשאני עוד מעט אחתום במילים שומע תפילה, אני יוצא רגע ואני אומר, והטוב בעיניך עשה. וזה שורש האמונה. שהדברים הם לא אחד לאחד. וקשה, הרבה פעמים קשה להצביע על סיבה ותוצאה ועל קשר ישיר ביניהם. והרבה יותר פעמים יש תחושה, אם יורשה לי לומר, של אפילו התקוממות. התקוממות אדירה. למה זה היה צריך לקרות? תחושה של החמצה נוראה. ואין. באמת שאין תשובות. אני מאוד יכולה להבין את מי שמתפתה לחנך ילדים ולומר, רק תבקש יקרה. אני יכולה להבין את זה, כי אתה צריך לטעת בילד אנרגיות למאמץ. ואני חושבת שזו בעיה אמונית קשה מאוד לחנך כך. אני מאוד יכולה להבין את מי שיקשה לומר לילד שלו, תתפלל, וממש לא ברור מה יקרה. אבל אני חושבת שסוד הברית העמוקה, האיתנה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, זה בדיוק זה. אתה כבן אנוש תעשה את מרב המאמצים, מתוך ידיעה שלך, מתוך תודעה פנימית. וזה מה שאתה גם תבקש ממני, שהטוב בעיניך עשה. כל שנותר לנו הוא לעשות איזושהי עבודה פנימית, שמה שקרה הוא הטוב. לא, זה לא משימה קלה כל כך. אבל אני הרבה פעמים חושבת, הקדוש ברוך הוא אתגר את העם היהודי פעם אחר פעם אחר פעם, כעם וכפרטים. ואם אנחנו עדיין חרף כל מה שעברנו, כציבור, כל אחד בפני עצמו, ממשיכים לדבוק בו, ממשיכים להאמין, ממשיכים לעבוד אותו. זו אולי הוכחה שזה אפשרי. אנחנו לקראת סיום, ואני אחתום במילות הברייתא, שגם הן מאותה סוגיה במסכת ברכות. 4 צריכים חיזוק. כאמור, חכמים לפני דורות כבר ידעו מה יהיה כל כך קשה לנו. ואלו הן תורה ומעשים טובים, תפילה ודרך ארץ. לעשות כל אחד מהדברים האלה צריך חיזוק. כשאני ישבתי בשבעה, אז הבנתי גם מעט ממה שזכיתי לשמוע מהרב דוד. זה ששלומית, כנראה בניגוד לרובנו, בנושא של דרך ארץ לא צריכה חיזוק. אבל באמת הברייתא מדברת על העמך. ואולי טוב וחשוב, ואנחנו צריכים את זה, שיהיו אנשים כמו שלומית, שדרך ארץ זה דבר שהוא בכלל לא צריך חיזוק. כי רק בדרך הזו אנחנו מתחזקים. תורה ומעשים טובים מניין שנאמר רק חזק ואמץ מאוד, לשמור לעשות ככל תורה. יש אנשים בודדים באמת, ייחודיים, שלא צריכים את ההתחזקות הזו, אבל רובנו כן. חזק בתורה ואמץ במעשים טובים. תפילה מניין? איך אנחנו יודעים שפעם אחר פעם צריך להתמודד שוב ושוב עם האתגר הזה של תפילה שנראית לנו כבני אנוש כאילו לא נענתה? שנאמר, קווה אל השם, חזק, ואמץ ליבך, וקווה אל השם. אומר פה רש"י באומנותו, במילותיו הקצרות, את מה שקראנו אצל המאירי. ואם לא תתקבל תפילתך, הוא לא אומר חזור ותתפלל.
רש"י הגאון, גאון עולם, הוא אומר חזור וקווה. כי בלי תקווה אי אפשר להתפלל. ולכן התהליך הראשון שאתה צריך לעשות אחרי תפילה שלכאורה לא נענתה, זה לנסות להגיע למצב נפשי שאתה שוב מקווה. ונחתום באמת במילות הזהב של חביבה פדיה, עשיתי מעשה שלא יעשה וציטטתי רק חלק מהשיר, אבל לא יכול להיות יותר מתאים. אנא ברוך, אנא בכוח, תתיר נפש צורה, תתיר נפשי צורה. אנא געגועים והמיה, דרושים לי יותר מן הים. זה מה שאומר שיחזור וקווה. שאחשוף, וכלום לא יבוא, אבל שלא אפסיק לבקש. אנא החזר במילים שנתת בי פעם טהורות, ואומר אנא רחם, היום, ולא מחר.